לאיזה מחלות אתה ממליץ לעשות את זה? וכמובן, אני לא ממליץ לעשות את זה במקום לבקר אצל הרופא, אלא בנוסף לביקור אצל הרופא. נכון, אז יש לנו באמת את הניקוי המטאבולי הכללי שהוא לכל המחלות, ובעניין הזה תרשו לי... להתייעץ בכתובים. כן. אז זו חליטה מטאבולית כללית שיש בה שן ארי. שן ארי, יש לו ריח? שן הארי, הוא פורח בצהוב עכשיו, בשדות ארצנו. זה השורש שלו. כן. יש בה סרפד. כן. יש בה טילטן אדום. כן. הוא כרגע לא פורח, אז לקחתי את היבש. אמנון ותמר שפגשנו, קלנדולה, שזה ציפורן חתול. כן. מליסה שלא נמצאת כאן, שהיא יותר צמח להרגעה. ואת זה מה עושים? עם זה מה עושים? יוצקים מים חמים, מחכים 10 דקות ושותים, ובעצם מתחילים לנקות את הגוף מבפנים. כמה זמן לוקח התהליך של הניקוי? צריך לגלות סבלנות בניקוי פנימי. תהליכים של שבועות. שנים? לא, שבועות. לא, שבועות. במקרה הזה אפילו אני ממליץ על הסבלנות ולאט, כי הפעולה הזו של הניקוי גורמת הרבה פעמים לרעלים להצטבר בדם, והגוף מתקשה לנקז אותם בבת אחת החוצה. ולכן אנחנו עושים את זה בסבלנות רבה, נניח מעכשיו, עד סוף האביב, פסח. לקראת פסח זה יתחיל, אם אתה מתחיל את זה עכשיו, זה יעבור. פסח יהיה חג מדהים בעזרת הצמחים האלה. הבנתי. עד כמה יש תופעות לוואי לדברים האלה? האם יש אנשים שלא יכולים לעשות את מה שאתה הצעת עכשיו? אני חושב שכן. אנחנו יודעים שבשימוש חיצוני, אם אנחנו רואים איזושהי התחלה של תגובה של האור לצמחים, אז אפשר אולי להפסיק ואין שום בעיה. בשימוש חיצוני בדרך כלל, אלוברה, שזה צמח להכניס אותו פנימה לגוף, צריך לשקול פעמיים. וזה הרבה אנשים לא יודעים. בשימוש חיצוני אפשר להשתמש בחופשי. אבל כשאנחנו באים לידי השימוש הפנימי, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהחומרים שנמצאים בצמחים יכולים להפעיל מערכות שאנחנו לא מעוניינים בהם. או למי שלוקח תרופות, הם יכולים להקטין או לגרום להאיץ את תופעות הלוואי, או להקטין את היעילות של התרופות. נכון, כל מה שקשור לקונטראינדיקציות עם תרופות ושילוב נכון, דווקא במקרה של האור והניקיון, בצמחים שנמצאים על השולחן, הם כולם צמחים שאנחנו ממילא מכירים ומשתמשים. כולנו חולטים גרניום, נחשבים תוספי מזון, אין בהם איזושהי פעולה מיוחדת, אבל ניתן דוגמה למשל לצמח שכן, יש לו הרבה תועלת, מאוד חשוב לי שתגיד את זה, כן. אוקיי, וצריך להיזהר ממנו, בכל מקרה. זה למשל... פטריות רעילות, לא. לא, חס וחלילה. אז זה הסטיביה, צמח מתוק. אנחנו יודעים שחברת פפסי, אם אני לא טועה... מכניסים את זה לתוך... הכניסה אותו לדייט קולה, כן. דייט פפסי, לא דייט קולה. לדייט פפסי, סליחה. אני פה מטעם חברת קולה, קוקה קולה, כן. זה מתוק באמת. נכון. פי 30 מסוכר. מכיל, אגב, איך זה בהקשר של אור? צמח שיש לו יכולת קיבוץ של כלי דם, וגם במגע חיצוני וגם בשימוש פנימי, יש לו יכולת לעזור לפצעים. אם אתה מכיר את הכירורגים שמתקשים, ביצעי לחץ וכולי, קלאסי לנסות לבדוק איתו תאריכים. בביצעי לחץ אתה צריך להקטין באמת את זרימת הדם, אבל אתה גם צריך להקטין את זרימת החמצן, ואת זה לא כל כך... נכון, אבל אני חושב שבאמת פוטנציאל עצום לצמח הזה בהקשר של מערכת האור, אבל אנחנו יודעים שבחלק ממנגנון הקיבוץ שלו זה להפעיל את השריר החלק של הרחם, ואולי לגרום ללידה מוקדמת. אז לאנשים בהיריון לא מומלץ? לא מומלץ, למשל. אוקיי. ויש לובי של סוכר בארצות הברית שדוחף חזק מהמחקרים, מהסוג של משפיע על ילדים וכו'. בכל זאת, חברת פפסי מצאה את ה... מצא לנכון להכניס את זה לתוך המוצר שלהם. כן. אני רק רוצה שנגיד באמת בקצרה, שאני כרופא קונבנציונלי, הקונספט של סילוק רעלים מהגוף, זה קונספט נפלא, זה קונספט נהדר, מעולם לא נבדק, ויתרה מזאת, גם במקומות שבהם זה נבדק, זה מעולם לא הוכח ככזה. אבל אני מקבל את העובדה שזה יכול להיות טעים, והרבה נזק אין מזה. אתה מוכן ללכת עם... אני מצטרף בכל לב. אדרבה, עשית כברת דרך ארוכה לכיוון של אנשי הצמחים כמוני. תודה רבה. תודה רבה לך שהיית כאן.